אשר המודל הישראלי, שגורם לי, אם אני מתפלל 10 שעות בזמן ראש השנה ליד אנשים שלא נבדקו, הסיכוי שלי להידבק פי 10, מאשר לבוא למדינה שאיך שנוחתים עושים בדיקות, ואם כל האלה שבאו להתפלל לידי הם שליליים, אז אין לי סיכוי בכלל לדבק איתם, אבל הסיכוי שלי לחיות במדינת ישראל, בחולון, בתל אביב, שהכל שם צפוף, ואנשים שם לא בודקים מסביבי את כולם, כל אנשים שמסביבי לא נבדקים, אין אפקט מכל הדבר הזה של הרעש שעושים מזה. לכן, מדינת ישראל צריכה קצת ללמוד מהמדינות שהיא קוראה להן מדינת עולם שלישי, אוקראינה, שהיא לא מדינת עולם שלישי, היא סופר מדינה מתקדמת, וישראל התחלה ללכת אחורה 20 שנה, 30 שנה אחורה, לפחות מהבירוקרטיה שלהם ומהדברים שהם, דברים בלי קשר, הם לא אפקטיביים. רובן, תגידי בבקשה, אילו רבי נחמן שנפטר לפני 210 שנה היה חי היום, לאור הסכנה שיש בשכונות חרדיות בישראל, אולי הוא היה מוותר על ההתכנסות בראש השנה, מה לדעת חיים? קודם כל, רבי נחמן 100% כתב שצריך לבוא אליו לראש השנה, אולי היה מוותר על זה חד משמעית. הוא היה רוצה שיצאו תקים וצפו בראש השנה, בזמן הקומוניסטים, בזמן הסכנות הכי גדולות שהיה, סכנות מוות, שהיה אסור דת, אנשים התאבדו כדי לעשות קיבוץ אצל רבינו בראש השנה. אי אפשר לסגור את האזרחים כל כך חזק כמו איזה בלון אפץ. זה יתפוצץ למדינה בסוף. מה זה? הם רוצים להכניס כסף מכנסות, תגידו, אנחנו רוצים למלות את הקופה של המדינה מכנסות. אין לנו כסף. תגידו ככה, אולי האזרחים יבינו אתכם, יתרימו לכם. אבל אתם לא יכולים לשגע את העולם ולהביא את המצב של המדינה, ישראל, למצב שהאזרחים מתמרדים.